יצאנו לדרך, אז השאלה שאנחנו רוצים להתעסק איתה זה איך אפשר לשמוח בפורים בתקופה שלנו, וזה מפתח קצת להבין מה שקורה בפורים בעזרת השם בישועתו ברחמו עלינו כל שנה. אבל השאלה זה בכלל איך היה אפשר לשמוח בפורים בכלל אחרי הנס הגדול של מגילת אסתר. גם אז איך אפשר היה לשמוח? שואלת הגמרא, למה לא אומרים הלל בפורים? למה לא אומרים הלל בפורים? מה עונה הגמרא? מקור מספר אחד. זה התשובה השנייה. קריאתה זו הלילה. קריאת המגילה זה ההלל. איתו אנחנו מהללים. אבל עדיין בפסח אנחנו אומרים, חוץ מהאגדה, אומרים גם את ההלל, בשבועות אומרים את האגדה. כן? ואנחנו מודים לשם, ופה אחרי כאילו הנס, אנחנו עדיין אומרים את הרצ'קונות שלך. או, שאומר את הגמרא, יש לך שם דפים, רבי דוביד, או בכלל, או תגיד אתה, כן? שלא אומרים על ניסים שקרו מחוץ. לא אומרים על אלה ניסים מחוץ על הארץ, מצוין. רק אחרי שאני, יפה. או, שלא מצוין, אומר את הגמרא, עכשיו כל זה רבותיי, עקתי עבדי אחשוורוש ענן, זה מקור מספר אחד, אומרת הגמרא, עדיין אנחנו עבדים של אחשוורוש. מה כתוב, מה אנחנו אומרים בהלל? הללו עבדי השם. איך אפשר עבדי השם? אנחנו לא עבדי השם, אנחנו עדיין עבדי אחשוורוש. אז השאלה היא לא נשאלת רק על החג שלנו השנה, שיש לנו לצערנו הרב חטופים, ואנחנו באמצע מלחמה לא פשוטה, עוד היום התבשרנו על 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 נפילתם של עוד, על נפילתו של עוד אחד שהיה מוכרז חטוף, היה בן של הרב דורון פרץ מיד מימין, אז הוכרז שנהרג, ואנחנו תקופה לא פשוטה. אבל אני אומר, צריך לדעת שקודם כל השאלה הזאת היא קיימת, הייתה גם בתקופה של אחשוורוש, ולכן של קיום המגילה, ולכן הגמרא אומרת עקת עבדי אחשוורוש ענן, אנחנו עדיין עבדי אחשוורוש. אז עוד יותר מתעצמת השאלה, איך בכלל ניתן לשמוח. אז באמת אנחנו נראה פה כמה כיוונים, זה שילוב גם של דברים של הרב קור, גם של הדברים של הרב אדמו"ר מפיאסצנה, ופתוחם נשלב גם שיחה של הרב של הרב איתמר שוורץ. אז באמת ככה, באמת, הרב קוק אומר פה, פסקה בעניה, שיש, זה על גמרא במסכת, מגילה, שהיה חתונה ואמרו לרבי מנון הזוטה, תשאיר לנו שיר, התחיל לשיר לנו, אוי לנו מיום המוות, אוי לנו מיום המוות, זה לא כל כך נחמד. אמרו לו, מה נענה בטרח, מה יהיה פיזון, כמו רחמן, אמר להם, התורה והמצוות יגנו עלינו, נגיד את הדברים בעל פה. אומר הרב קוק, יש שתי דרכים לשמח את האדם. מי שתחיל לקרוא בחוברת זה בהתחלה. שתי דרכים לשמח את האדם. דרך ראשונה זה להשכיח ממנו את כל העצבות. איך עושים את זה? אלכוהול, זה אחד מהדרכים. צחוקים, סבבה, אתה פשוט יוצא מהמציאות שבו אתה נמצא. אבל אומר הרב קוק, הדרך הזאת היא לא מחזיקה מעמד, כי ברגע שיורד, ההשפעה יורדת, אז השמחה נעלמת. ויש דרך שנייה ועדיפה, אומר הרב קוק, דרך אחרת, שהאדם מתבונן על הדבר הכי עצוב שיש בחיים, ומה הדבר הכי עצוב שיש בחיים? זה מר המוות, והמוות זה הדבר הכי עצוב, זה הכי דלון. אבל איך אנשים מצליחים להתמודד עם מוות? אם הם הצליחו להשלים את חוקם בחיים, אם הם הצליחו לעסוק בתורה ומצוות, לעסוק בדברים נצחיים, וזה מה שנקרא התורה והמצוות יגנו עלינו. זאת אומרת, אם אתה יודע שאתה עושה את הדבר הנכון, למרות שהמצב הוא לא כל כך טוב, כגון פגישה עם מוות, אז אם אתה יודע שאתה עושה את הדבר הנכון, אתה יכול להצליח לשמור על שמחה. ואם זה אצל מוות, כל שכן, אצל כל דבר ודבר שקשה שאדם נפגש איתו. אבל פורים, לאן הוא שייך? לחלק הראשון, מה שנקרא אלכוהול יותר, או שכחה של הצרות כדי לשמוח, או התבוננות שאנחנו עושים את הדבר הנכון. מה אתם אומרים? פורים, אז למה אנחנו בפורים עבדו חעמים? למה בפורים אומרים חייביני שיעבדו חעמים, חייביני שלי בסום איזה מסירות נפש, השם מברך אותך?
הוא מסביר הרב אלישע אבינר, זה שיעור ששמעתי ממנו לפני הרבה שנים, ראש הכולל בישיבת מעלה אדומים, רב בית כנסת במצפה נבו, במעלה אדומים, הוא אומר שפורים, וזה אני חושב תפיסה שמקורה בשיחות הרב צבי יהודה, אם אינני טועה, שפורים זה חג של אופטימיות. יש חגים שבאמת הכל טוב, אבל יש חגים שהמהות שלהם זה ללמד אותנו איך שמחים כשהמצב בטטה. כי וואו, נורא משמח פורים. מה בעיקר קרה? בעיקר לא הרגו אותנו. אז אנחנו עשינו לפני שתי שיעורים, והסברנו שכמה וכמה שנים אחרי סוף המגילה מתחילים לבנות מחדש את בית המקדש. בית המקדש עדיין לא בנוי. זה חג שאנחנו לגמרי בגלות, בשונה מחנוכה שחזרה מלכות לישראל יותר על 200 שנה, חזרנו לשלטון יהודי בארץ ישראל, שלטון בית חשמונאי, נס גדול, יציאת מצרים, יצאנו מצרים, מתן תורה, קיבלנו תורה, ענני כבוד במדבר, כל החגים בדרך כלל, עם ישראל נמצא סך הכל יחסית במצב אופטימלי. פורים זה חג שהמצב בו בטטה, המצב קשה, עם ישראל נמצאים בגלות. אז איך אפשר לשמוח? תשובה, אומר הרב אלישע אבינר, באמת אי אפשר לשמוח. אם היה אפשר לשמוח, לא היו צריכים להגיד לאנשים, חייבים יש לי בסומי. כנראה שזה לא כל כך פשוט, צריכים להגיד לך, תקשיב, אתה חייב לשמוח. אבל אני לא שמח, עם ישראל בגלות, בסכנת התבוללות, ברוך השם, הצלחנו שלא הרגו את כולנו לגמרי. יפה, יישר כוח. אז איפה אתם השנה נמצאים? אנחנו גרים בשושן, ואיפה אתה גר? אני גר בבבל. ומה עם ארץ ישראל? בעזרת השם. נורא והיום. באמת פורים עצמו זה מאורע נורא. זה מאורע נורא, כי עם ישראל אומנם ניצל מפוגרום, כולם מוחאים כפיים, יש! אבל איפה אנחנו נמצאים? בגלות, תחת שלטון זר, ועוד יותר אסתר בבית אחשוורוש, מה יותר נורא מזה, אולי זה יצא מזה, בעזרת השם, דברים טובים יוכלו להמשיך את עניין בית המקדש, אבל זה נורא והיום. אפילו אחשוורוש, מרדכי, משנה למלך אחשוורוש, שר כוח, אתה יודע שהסגן של פוטין הוא יהודי, וואו. נגיד, כן, הוא יצויר, מה משמח בזה? אין לנו מדינה משלנו, אין לנו צבא משלנו, בית המקדש עומד בחורבנו עדיין, אז על מה אנחנו שמחים? באמת אין על מה לשמוח. טוב, אז מה הסיפור? אז עכשיו בואו נבטל את פורים וזהו. אומר הרב אלישע אבינר, זה חג של אופטימיות. מה הכוונה? כדי לצאת ממצב למצב, צריכים שתהיה תקווה. באמת פורים, לא, אין בו משהו משמח מצד עצמו. יש בו משהו משמח מצד התקווה. אחי, אל תדאג, בעזרת השם יהיה בסדר. אתה פוגש בן אדם, לא יודע, פצוע, אז אומר לך, ברוך השם, ניצלתי ממוות. וואו, איזה ניסים. הייתי בית חולים לפני כמה שבועות, עכשיו סיפרתי לכם, תלמיד של הישיבה. מה הוא אומר לי? הוא היה שם איזו תאונה מבצעית, אז כמעט כל הרגל הלכה לו ולא הלכה לו, ברוך השם, בסוף. אז הוא אמר, תראה, אם הייתה הולכת לי הרגל, הייתי אומר, תודה רבה, איזה ניסים להשם יתברך שנשארתי חי. עכשיו שברוך השם אני גם הולך על הרגליים, אני אומר איזה ניסים שיש לי רגליים. זה תפיסה. זה תפיסה, אני באתי לבקר אותו, עוד שיקום ארוך, אבל הוא אומר לי איזה ניסים שאני הולך על הרגליים. זה תפיסה. אם לא היה לו את התפיסה האמונית, את התפיסה הפורימית, תקשיב, בטטה, בן אדם עכשיו שישפוז כמה וכמה חודשים, בקושי הולך על הרגליים, כאבים עזים, לא פשוט, הכל משתנה. אז ומה הוא אומר לי? ניסים, אתם לא מאמינים, איזה ניסים? מאיפה התפיסה הזאת? זה תפיסה שמקורה בפורים. אז זה נקודה ראשונה. אנחנו שואלים איך אפשר לשמוח בתקופה שלנו? אז אנחנו עונים בשאלה. גם בתקופת פורים אי אפשר לשמוח. איך שמחים? בגלל שיש לנו תקווה. יש לנו תקווה, ואנחנו משתדלים להסתכל על חצי הכוס המלאה. אתה יכול לראות עכשיו, וואו, מלחמה, הרוגים, חטופים, אנשי הצפון עדיין לא בבית, דברים קשים, לא פשוטים מאוד. אתה יכול לראות, ברוך השם, אנחנו משיבים מלחמה שערה, אנחנו התאחדנו, יש גם הערה של תשובה גדולה, פתאום אנשים רוצים לשמור שבת בשבת הקרובה, יש פה דברים שקורים. וההחלטה הזאת, החלטה להתבונן בנקודות הטובות.
אבל אנחנו צריכים לנסות לעשות עוד רמה. עם כל היופי הזה, אבל זה החג הכי משמח בשנה. נחשוב על זה, הרי פורים זה החג, נכון? לא אומרים מי שנכנס ניסן מרבים בשמחה, אומרים מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. צריך להבין כנראה שיש פה משהו שהוא רמה קצת יותר גבוהה מזה, מאשר רק להסתכל על הכוס המלאה, עם המצב בטאטה, בסדר, מסתכלים על הכוס המלאה, אבל לא יציאה מגדרנו. אין לך יום שמח יותר אצל עם ישראל מאשר פורים. אז קודם כל נראה, כדי, אנחנו שואלים איך אפשר לשמח בתקופה שלנו, נראה דברים נפלאים של האדמו"ר מפיאסצנה, ששואל את השאלה הזאת בתקופת השואה, איך אפשר לשמח במה? בפורים הוא עונה דברים מזעזעים, נקרא אותם ביחד. סברי מרנן, ברוך, בברכה הזאת יש תשובה באמת לכל השיעור שתדעו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אומר האדמו"ר מפיאסצנה, שמעתם על האדמו"ר מפיאסצנה, בעל חובת התלמידים והכשרת האברכים ועוד כמה וכמה וכמה ספרים נפלאים. איתה בתיקוני זוהר הקדוש, שפורים כיום הכיפורים, אפשר מרמז גם לזה, אז תמיד, אז בטח שמעתם הרבה פירושים, פורים כיפורים, הוא נותן לזה הסבר נוסף. אפשר, שאקטואלי, הוא כותב את זה בתקופת השואה, שתבינו, אפשר מרמז גם לזה שכמו יום הכיפורים, התענית והתשובה ביום זה, לא אם רוצה אותם האדם לעשותם עושה. רק בין אם רוצה, בין אם לא מקיימם, מפני גזרת הקדוש ברוך הוא. לא שואלים אותך לפני פורי יום כיפור, תגיד לי אחי, מתאים לך עכשיו צום 24 שעות בתפילות והכל? מה אתה אחי דוג, אני לא יודע אם הכי מתאים לי. מה אתה אומר, אם מגיע יום כיפור? למה אתה עצם? בורא עולם אמר, מתאים לך, לא מתאים לך? יום כיפור, אין מה לעשות. אז אומר, כמו שביום כיפור, בין אם אתה רוצה, ובין אם אתה לא רוצה, אתה חייב לצום ולהתפלל, ואתה עושה את זה מפני גזירת הקדוש ברוך הוא, כן, גם שמחת פורים, לא רק אם האדם מעצמו בשמחה, או על כל פנים במצב שיכול לשמח את עצמו, צריך הוא לשמוח. תבינו, אושוויץ, על זה אנחנו מדברים, מצב לא פשוט בכלל. רק גם אם הוא בשפלות ובשבירת הלב, המוח וכל רוחו נרמס, רוחו וגופו. חוק הוא שצריך על כל פנים איזה ניצוץ של שמחה להכניס אל ליבו. אומר לנו האדמו"ר מפיאסצנה, כמו שלא שאלו אותך לפני יום כיפור, האם מתאים לך לצום או לא, גם לפני פורים לא שואלים אותך, מתאים לך לשמוח או לא מתאים לך לשמוח. בין אם אתה רוצה, בין אם אתה לא רוצה, גם אם המצב שלך הכי בשפלות, אתה חייב לשמוח. עכשיו אני שואל אתכם, לפני שנראית המשך דבריו, כי בהמשך דבריו הוא מנסה לתת שיעור תקווה, אבל תקשיב, לא מתאים לי לשמוח. לא מתאים לי לשמוח. אחים שלנו חטופים בעזה, מי יודע מה עושים להם? מצב לא פשוט. לוחמים, לוחמים בחזית. לא פשוט. לא, אני נשמע, אני אפילו באיזשהו מקום, אפילו יש שמעתי שהרב דוד יוסף אמר, שגם לקחת את הדברים בפרופורציה, ולא להשתולל ברחובות, ולא, אלא באמת, סך הכל עם ישראל נמצא בצרה, וצריך ודאי לתת לזה מקום. אבל אף אחד לא אומר לא לשמוח. אז איך אפשר? תגידו לי איך אפשר. אז אנחנו אמרנו, הרב קוק, באמת איך אפשר? אין ברירה. שתי קצת יין, ואז, איך אומרים, זה מערפל את החושים, אז אתה נהיה פתאום אופטימי, רואה ורוד גם כשזה לא ורוד. ואם אין לי יין? התקשרתי פעם לחיילים בצבא, אסור להם, אסור לשתות יין בפורים. הם היו בדיוק באמצע תרגיל, אני חושב שהרב יריב נראה לי היה זה בצבא. הייתי בוקר פורים, הייתי באווירת שמחה, התקשרתי. אז אמרתי להם, אתם יודעים למה אתם לא צריכים לשתות יין בצבא? כי אתם אמרתי להם, אתם במצב של פורים כל השנה כולה. כי אמרתי להם, פורים זה גילוי היחידה שבנפש, תכף נסביר מה זה, וזה כמו יום כיפור, וחייל שהוא חייל בצהל, הוא מתקלל בכנסת ישראל, הוא במצב של מסירות נפש, הוא כל הקליפות שלו הם כבר, איך אומרים, הוא משיר מעליו את כל הקליפות, ממילא הוא לא זקוק בכלל, מה שאנחנו צריכים קצת יין כדי לשמוח, הוא בכלל לא זקוק לזה. אבל תגידו לי, איך זה אפשרי? מה? איך עושים את זה? איך שמחים? אתה לא יכול, אומר, אתה חייב. הוא אומר לך, אתה חייב, לא משנה מה, אתה... כן. אולי אם נבין כאילו שמי שציווה לנו לשמוח, הוא גם מי שאחראי לסיטואציה הנוכחית, כאילו, יכול לעזור. אומר לנו הרב קרישנר, איזה דברים מתוקים. זכות, שמח כל כך שבאתי לשיעור הזה לשמוע את רב מיכאל. אומר רב מיכאל, אם נדע שמי שציווה אותנו לשמוח, הוא גם מי ש...
בסופו של יום יסדר את העניינים, למרות שהמצב עכשיו לא פשוט, אז ניתן לנו את הכוח לסמוך. יש בעל הבית, יש מי שמנהיג את הספינה, יש מי שלוקח את הרכבת למקום שלה. נכון, המצב לא פשוט, אבל יש מנהיג. יש מנהיג, יפה מאוד, מי עוד יכול לחזק אותנו? כל כך שמח לשמוע, החיזוקים שלכם זה החיזוקים הכי טובים. איך אפשר? אומר האדמון פיאסצנה, לא משנה מה, אתה חייב לסמוך, אבל לא רוצה. אז אנחנו אמרנו, הרבי לשבינר, טוב, תשתה קצת יין. אין לי יין, לא יכול לשתות יין. איך אני אשמח? הוא מדבר על אושוויץ, הוא מדבר על אדם, אומר, תשמע, אני לא מסוגל עכשיו, יש לי קרוב משפחה, יש לי מישהו, יש אנשים, מה אני עושה? לא, מי שנכנס אליהם, אומרים בשמחה, חייבים. איך אפשר? אפשר לצוות על השמחה? מה אתם אומרים? אז הוא אומר לנו כבר, אתה יודע שמישהו מנהל את העסק? זה נותן לך תחושת ביטחון, זה נותן לך שמחה, מצוין. עוד משהו, עוד חיזוק, רבותיי. את התשובה, אחי, תשובה שכוללת את כל התשובות. תשובה שכוללת את כל התשובות. מישהו רוצה להוסיף משהו לזיכוי הרבים? אז באמת נסיים רק את דברי האדמו"ר מפי הסצנה, כן. או, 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 הרב הראל שליטא, כן. אמרנו שבשביל להצליח לשמוח ולקבל את האות בפורים, צריך להגיע מוכן לפורים, גם ללמוד הרבה לדעת בפורים, נכון. וגם להתפלל בשביל שתזכה לזה. יפה. אולי זה מה ש... אתה אומר ללמוד על פורים ולהתפלל, לבקש מבעולם שישמח אותנו. יפה מאוד. ללמוד על החג, על המהות של החג, וגם להתפלל על זה, יפה. פשוט לשמוח, להתחיל לרקוד ול... אחרי המעשים, חזק. אחרי המעשים נמשכים הלבבות. פשוט. לקבל החלטה. לקבל החלטה. כן? יפה מאוד. בשמחה אותיות מחשבה. זאת אומרת, האם ניתן לצוות על הרייש? כן. יש מצווה לשמוח, אנחנו שמחים. לא מתאים לי, כן מתאים לך, לא שאלנו מצווה. למה מתאים לך להתענות ביום כיפור? לא תמיד. תשמע. מתחילים, נכנסים לזה, מביאים חזן טוב, ויהיה בסדר. יפה מאוד. עוד אחד מהדברים שמשמח, זה נתינה. דיברנו על זה, לא זוכר מתי, או שלא יודעים בפורומים האלה, אבל, כן, שאולי בבוקר, כשאתה נותן, אתה נהיה שמח. כשאדם מתנדב עם אנשים שקשה להם, כשאדם עושה מעשה טוב, הוא שמח. תיתן על הבוקר, תן צדקה, שמח אנשים, שמח מי שיש לו פחות, תראה איך אתה יוצא לקראת האחר, זה ייתן לך שמחה. מה אומר לנו אדמו"ר מפי הסצנה? כל כך המצב שם היה קשה. וכן גם ממעלה למטה. כמו שיום הכיפורים, עכשיו הוא אומר, מה קורה? אם בן אדם לא הצליח לשמוח, הוא אומר להם, חבר'ה, אתם חייבים לשמוח. מחנות ההשמדה. אבל הוא יודע שיש כאלה שכנראה לא הצליחו. אז אחרי שאתה מבקש מהם לשמוח, לא רק שהם במחנה השמדה, אחרי זה הם יהיו באיסורי מצפון, שהם לא הצליחו לשמוח. מה הוא אומר להם? וכן גם מלמעלה למטה. לשמח. אבל הוא אומר, ואם בן אדם לא מצליח לשמח, לא מצליח לסמוך, אין המצב שלו בטאטה. אז מה הוא ירגיש עם עצמו? ירגיש שהוא לא בסדר, הוא אמרו שצריכים לסמוך והוא לא שמח. תראו איזה נחמה הוא מנסה לתת להם, זה מדהים. וכן גם ממעלה למטה, כמו שיום כיפורים מצומו של יום מחפר, ואפילו אם לא ישלים כל תשובתו, אומר רבי שמחפר לו, יש שיטת רבי, כן? יש חכמים שאומרים שיום כיפורים מחפר עם עשה תשובה. רבי אומר, עיצומו של יום מחפר. עברת ביום כיפור, אפילו אם לא עשית תשובה, שיטת רבי, זו שיטה מטורפת, עברת את יום כיפור, אפילו שלא עשית תשובה, עצם זה, זה כמו מכונת כביסה, עברת ביום כיפור, זה מחפר. היום הזה יש לו סגולה. אומר לנו האדמו"ר מפי הסצנה, כמו שעיצומו של יום מחפר, עיצומו, אפילו אם לא עשית תשובה לפי רבי, עיצומו של יום משמח. כן, גם בפורים, אף שלא היה האיש הישראלי בשמחה כפי שצריך להיות, וממילא כל עבודתו שבפורים לא הייתה בשלמות, הוא לא הצליח לשמוח כמו שצריך, הוא לא הצליח, מה לעשות? הוא התבונן במצב ואמר, אני לא מסוגל, פשוט לא מסוגל. הוא לא הצליח. מכל מקום הישועה והשמחה שהפורים פועל על ישראל, גם אתה פועל ועושה. תראו איזה צדקות, הוא רצה כל כך לנחם את האנשים, קודם כל, חבר'ה, אתם שנייה, אתם חייבים לשמוח. אחרי זה הוא אמר, טוב, אם יש מישהו שלא יצליח לשמוח, אל תדאגו. עיצומו של יום, משמח. לא שמחת? זה שעברת את פורים? בסדר. כמו עיצומו של יום מחפר, עיצומו של יום משמח. רצה ככה לנחם אותם, אם הוא ידע שיש אנשים שלא יצליחו לשמוח. עם כל הרצון הטוב, הוא אמר, אל תדאגו. אתם בסדר. גם אם לא הצלחתם, מחפר לכם. כן. כן. אז מה הייתה השאלה? מה התשובה? לגבי היום כיפור, למרות שלא רצית
מכפר לפ... ככה אומר רבי, אז אומר אותו דבר זה בפורים. אבל צריך להבין את הדברים האלה, איך אפשר להגיד כזה דבר? גם רבי שאומר עיצומו של יום מכפר, זה אותה שאלה על פורים. וגם בעצם חוזרת השאלה, איך אפשר באמת בחג הזה, בכלל שעם ישראל בגלות שמתבוננים, אז מה אמר רבי אלישע אבינר, סבבה, שתה קצת יין ואז תהיה שמח. במילים אחרות אמר, אי אפשר להיות שמח. אני רציתי לפרש, חייבין יש לי בסום ובפוריי, מה אנשים חושבים? חייבין יש, זה דרש, אבל בפורים זה יום הדרשות. חייבין יש לי בסום ובפוריי, חושבים, אדם חייב לי בסום וביין בפוריי, מה כתוב בגמרא? בפורים, מה כתוב לשון הגמרא? חייבין יש לי בסום ובפוריי, דלא ידע בן אהור המן ברוך מרדכי. אני אמרתי ככה, חייבין יש לי בסום, אדם חייב להתבשם במה? בפורים עצמו, לא כתוב ביין. כתוב שעצם הפורים מבשם. אתה חייב שהפורים מבשם אותך. עכשיו צריך לנסות להבין, רבותיי, איך הפורים, אם נבין מה זה מהות של פורים, איך מהות של פורים משמחת, ואז נבין למה, למרות שהם היו בגלות, הייתה פה שמחה כשהם נמצאים בגלות, ואיך יהיה אפשר גם בשנה כזאת שחלקים לא מבוטלים מעם ישראל נמצאים בצרה, איך אפשר בכל זאת לשמוח, אם כמובן הם שותפות בצרה, אבל איך ניתן לצוות פה על השמחה. אז הדברים הם כאלה, שימו לב, ונבין גם למה אנחנו מתחפשים בפורים. מי הראשון או זה היה או נוח או לוט, כתוב עליו שם, שהוא שתה יין ומה הוא עשה? והתגל בתוכו או לא, נכון? כן? נו, אז כתוב והתגל, מה זה והתגל? לכאורה הוא התגלגל, והתגל. אבל אומר הרבי תמר שוורץ, ופה יסודות מהדברים מעכשיו הם מדבר הרבי תמר שוורץ, בלבבי משכן אבנה, אומר מה זה והתגל? מלשון גילוי, מגילת אסתר, מגלים פה את האסתר, והתגל גילוי. מה קורה? צריך לדעת שיש דבר שנקרא לבושים. לכל אדם יש את הלבושים. הלבושים שומרים על האדם, יכולים לשמור על האדם, יכולים להרוס לאדם. מה זה לבוש? אתה שם עצמך משהו, אתה שם לבוש של שוטר, הנה שוטר. אתה שם לבוש של חייל, הנה חייל. שם לבוש של אברך, הנה אברך. שם חליפה של רופא, פרופסור, הנה פרופסור. האם זה אומר שאתה באמת פרופסור? לא, התלבשת כפרופסור. זה לבושים. הלבושים הם מאוד מאוד שומרים על האדם. שימו לב, אנחנו לא הולכים בלי לבושים. לקבל מכה, מבחינה פיזית. אתה מקבל מכה אם יש לך בגד, הבגד מגן עליך. האדם נוסע על אופנוע, יש לו כסדה. הלבוש מה? הוא מגן על האדם. כשאתה מחליט להתלבש בלבוש מסוים, זה מגן עליך. אתה הולך למקום מסוים, אתה רוצה לשדר שדר מסוים, מה אתה עושה? אם אתה מתלבש בצורה מסוימת, אתה משדר, חבר'ה, תפסו מרחק, אני לא מתכוון להתרבב איתכם. כן? לכן אתה הולך, כשאתה הולך עם ציציות, כשאתה הולך עם כיפה, אתה מראה, חבר'ה, אני יהודי, אני דתי, חוץ לארץ אומרים לאנשים, שים כובע, עזוב אותך, שלא, איך אומרים, מה אתה צריך להתבלט? הפך, שים כיפה. שים כיפה, למה? למה הם לא אוהבים שאתה שם כיפה? כי מה זה אומר שאתה שם כיפה? אתה מתלבש בצורה כזאת שחבר'ה, אני לא חלק ממכם. אני לא חלק ממכם. זאת אומרת, הלבוש מייצר דברים. אבל, ולכן, כשבן אדם נפטר, תשימו לב מה עושים? מה עושים? מכסים אותו, אבל הבן אדם, האבלים, מה הם עושים? הם קוראים. קוראים את הלבוש. הקריאה של הלבוש, משם מתחילה הנחמה. בפשט, קוראים את הלבוש כאות צער ואבלות על הנפטר. אבל למה אנשים כל כך עצובים כשמישהו נפטר? כי הוא עוזב אותנו לכאורה, נכון? אז מה אנחנו עושים? קוראים את הלבוש ומזכירים לעצמנו שמי שעוזב אותנו זה רק הלבוש שלו. הנשמה שלו היא נשארת איתנו. צדיקים במיטתם קוראים חיים. מה זה מוות? הלבוש שאיתו אנחנו פגשנו אותו עכשיו כבר לא יהיה קיים. אבל אם אנחנו נתחבר לנשמה שלו שהיא מעבר ללבושים, מה זרעו בחיים, אפעו בחיים, ואתה אומר דברי תורה בשמו, סופתות הבדובבות בקבר, אתה לומד את תורתו, סבא שלי כשהוא נפטר, ביקש, כתב בצוואה שלו, לא להספיד אותו. אומר דבר אחד אני מבקש מכם, מי שרוצה לעזור לי,
שילמד משניות לעילוי נשמתי, או שילמד את תורתי. למה הוא לא רצה הספדים? הספדים זה דיבור על הלבושים. אמר, תקשיבו, לבושים לא מעניין אותי. ספרו סיפורים, סיפורים. למרות שזה מאוד מחזק הרבה פעמים סיפורים. אבל הוא אמר, אני יודע שעכשיו אני הולך לקראת, אני מפרש את דבריו, לקראת עולם שהלבושים פה לא שם לא מעניינים. מה שמעניין זה המהות. ולכן, מי שרוצה לעזור לי, תהילים. לקחנו שם הרימה של ספרים שהיום מודפסים, כמו במחסן היום, כאז כן אתה, תמיד היו ספרים במחסנים, לקחנו מלא ספרים שהוא כתב, שמנו בכניסה לבית, ואבא, הרב נשיא ישיבה, אבא אמר לכל מי שמגיע לשיבה, אפשר לקחת, כל אחד ייקח, זה הצבא, הבקשה, תלמדו מהתורה שלו. למה? הוא ביקר, עזוב אותי מלבושים. תן לי מה? תן לי את המהות. עכשיו, הלבושים, אז אנחנו אמרנו, יש לבושים ויש מהות. בפורים אנחנו מתחפשים, כדי להזכיר לנו שמה? שמה שהיינו כל השנה, זה רק מה? לבוש. זה שאתה מתחפש, מה אתה בעצם מראה שאתה מתחפש? שאתה בצ'יק, מחליף מבגד אחד, יש אנשים באים בליל פורים, הוא בא כמו קורבוי, בוקר פורים הוא רוצה להפתיע תחפושת של הרב עובדיה. ואחרי זה למשתה הוא בא, תחפושת שלישית, הוא נותן לו עכשיו מלאך המוות, לא יודע מה, כל אחד בתחפושות שלו. הבן אדם ב-24 שעות התחפש 3 פעמים. אז מה הוא מראה בעצם לעצמו? שבשנייה הוא מחליף. שהלבושים זה משהו חיצוני. זאת אומרת, זה שאנחנו מתחפשים זה כדי מה? כדי לגלות שבאמת, אל תראה אותי איך שאני. יש משהו הרבה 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 יותר פנימי. הרי אתמול ראית אותי קובוי, מחר אתה רואה אותי הרב עובדיה. פתאום הוא, תוך אומת, כל שעתיים מחליף תחפושת. זאת אומרת, גם מה שהייתי אתמול, זה רק תחפושת, זה רק לבוש. אל תסתכל על הלבוש שלי, תסתכל על הנשמה שלי. אז על ידי שינוי התחפושת, אנחנו מזכירים לעצמנו שאנחנו לא לזהות את עצמנו עם הלבוש שלנו, אלא להבין שיש לנו משהו הרבה יותר פנימי, נכנס יין, דרך אגב, יצא, סוד, מה יוצא? מה יוצא? המהות יוצאת, הפנימיות יוצא, הסוד יוצא. מי אני באמת? לא מי אני בתחפושת. עכשיו, יש גם בקשר שלנו לקדוש ברוך הוא, יש שתי רמות. איך אנחנו יכולים להיות בקשר עם בורא עולם? יש דבר שנקרא בפנימיות התורה, אני לא מבין בפנימיות, אבל זה מה שהוא הביא שם בדבר הרב איתמר שוורץ. יש דבר שנקרא עיבור, ויש דבר שנקרא יניקה. מה הכוונה? יש ילד, אומרים שעובר הוא ירח אמו. הכוונה עובר, הוא חלק מה? מאמא שלו. יש שלב שהילד, התינוק, הוא בתוך הבטן של אמא שלו, הוא חלק בלתי נפרד ממנה. ויש שלב, אחרי שהוא נולד, הוא נפרד מאמא שלו, ואז הוא יונק. כל השנה כולה, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה קשר של מה? זה קשר של יניקה. זאת אומרת, שאנחנו באיזשהו מקום חיצוניים מה? לבורא עולם. אנחנו מקבלים ממנו שפע, אבל אנחנו לא מתקללים איתו יחד. מה קורה בפורים? בפורים אנחנו חוזרים למצב כמו עוברים. הופכים להיות כביכול מה? הופכים להיות חלק מבורא עולם. מה הכוונה? אנחנו כמובן, זה הכל בהשאלה, אנחנו, יש הקדוש ברוך הוא ויש אנחנו. אבל יש קשר עם הקדוש ברוך הוא שנקרא דרך הסדר, דרך הלבושים, ויש לנסות להגיע למה? ללכה, בך, לבדך, חפצתי. מה הכוונה? ננסה להבין. בפסח, שימו לב, יצאנו ממה? מעבדות של פרעו, למה? לעבדות של השם. מרגישים את זה, פסח. מנקים, מקרצפים, זה כיף, אבל זה עבודה. פסח זה עבודה, נכון? לא נראה אתכם 3-4 ימים לפני פסח במצב הזה, איך אומרים, רגועים, לבוא לשמוע שיעור על מהות פסח, צריך להקדים את הכל. יש בין הזמנים, זמן להתכונן לפסח, קניות, רוץ למצות, רוץ בגדים חדשים, תנקה את הבית, ערב פסח, בוא נעשה מצות, בוא נכין מצות, קערת ליל הסדר, רגע, קושיות, הכנת? עכשיו קושיות.
עבודה. ליל הסדר באים לעבוד, זה נפלא, אבל באים לעבוד. יוצאים ממה? מעבדות פרעו, למה? לעבדות השם. כשאתה מרגיש עבד, אז מה אתה עושה? אתה שואל שאלות. כן, מה קרה בדיוק? איך קרה? רגע, זה מתאים לי? זה לא מתאים לי, למה? כי אתה עבד. כי אתה מה? כי אתה חיצוני לעניין עדיין. זה ליל הסדר. מעבדות לחירות. אין חירות יותר גדולה. נכון, נכון. נכון. או, לא פשוט. אומר לנו אדיר שאלה נפלאה, אם זה קשה, למה שנרצה את זה? קודם כל, כשקשה סימן שבעלייה. אבל לכן... גם אצל פרו היה קשה. נכון, אבל אצל פרו היינו עבדים לעבד, ופה אנחנו עבדים לבורא עולם, אז זה החירות הנשמתית האמיתית. אבל נכון, השאלה שלך היא מצוינת, והתשובה תמונה בפורים. השנה היהודית מתחילה בפסח, ושימו לב, הפסגה זה פורים. יש שתי מהלכים, יש מהלך שאתה מתחיל בפסח ומגיע בסוף לפורים, יש מהלך נוסף שאתה מתחיל בפורים וממנו אתה מגיע לפסח. ננסה להבין מה קורה פה. אומר אדיר, באמת, יאללה, תודה רב, כל הכבוד, פסח כבד עלינו, מה העבודה הזאת לכם? כן, זה עבודה, זה קשה. למה זה עבודה? למה זה קשה? כי עדיין לא הגענו לפורים. זאת אומרת, כשאתה חיצוני למשהו, אז יש לך כל הזמן ביקורת. נכון? למה זה ככה ולמה זה אחרת? אתם מכירים את המשפט, מה שרואים מכאן, לא רואים משם. למה? כי, מה זה אומר? כשתגיע, נגיד, יש לך מלא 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 ביקורת על המנהל של המפעל, פתאום יום אחד, הדירקטוריון קורא לך ואומר לך, תשמע, יש לך רשימה של איך תעשה. כשאתה תהיה מנהל, איך אתה תעשה, למה המנהל לא מתנהל כמו שצריך? פתאום, הדירקטוריון של החברה, חבר המנהלים מזמנים אותך למשרד שלו, תשמע בהחלטה של רגע, פרשת פנסיה, ואתה עכשיו להיות, מתמנה להיות המנהל. אתה רואה את כל העניינים, מתחיל את כל הדברים, ופתאום אומר לך, תגיד לי, למה אתה עושה ככה? תקשיב, זה לא פשוט, זה מורכב, אתה בטוח מה שאתה רוצה? כן, כן, אני בטוח, אבל... רשימת קושיות, מה ההבדל בינך עכשיו שהכל התחלף, מה קרה? הפכת מלהיות חיצוני לעניין, להיות מה? להיות חלק מהעניין. זה ההבדל, שימו לב, בין פסח לפורים. פסח, היינו, הפכנו מעבדי פרעה לעבדי השם, אנחנו עדיין עבדים, אנחנו פסיביים, אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא לעשות, הוא מוציא אותנו ממצרים, הוא עושה, הוא עושה, הוא עושה את הכל. פורים, על פניו, הקדוש ברוך הוא לא עושה כלום. מגילת אסתר, הכל נסתר, מי עושה? אסתר המלכה עושה. מרדכי היהודי עושה. עכשיו, שמה אתה מתחיל להבין שאתה שותף כביכול של בורא עולם. ואז במקום להקשות קושיות, אתה מתחיל לתת מה? אתה מתחיל לתת תשובות. כי אתה מתחיל להרגיש שאתה מה? שאתה אחראי על מה שקורה. עכשיו בורא עולם כבר לא יעשה לך ניסים. אסתר סוף כל הניסים. אין ניסים. אתה עושה את הנס. זה לא סייעתא דשמיא, כן, הקדוש ברוך הוא עוזר לי, זה סייעתא לישמעיא. אתה מתחיל להבין שהכל זה הפוך. בפסח אתה אומר, יש לי סייעתא לישמעיא. יש לי, אני חיצוני, והקדוש ברוך הוא עוזר לי. זה פסח. פורים, מה זה? סייעתא לישמעיא. זה שתי מדרגות שונות לגמרי. סייעתא דשמיא, יש אותי, יש את בורא עולם, בורא עולם כביכול עוזר לי. זה פסח. פורים, יש בורא עולם, אני עוזר לו. זאת אומרת, אני הופך להיות שותף. אני מלהיות עובד בחברה, אני מתחיל לקנות מניות בתוך החברה, 49%, וקונה שותפות עם בורא עולם. עכשיו אני כבר מפסיק לשאול שאלות, למה? אני כבר מאלה שצריכים מה? לתת תשובות. אני הופך להיות חלק מעניין. אני לא יונק, מקבל, אני חוזר להיות עובר ירח עמו, אני חוזר להיות חלק מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם מבינים את הדבר הזה, זה אומר, שימו לב, שהמקום של העבודה מסתיים. למה יש קושיות בפסח? אדיר שאל קושיות למה? כי אנחנו עובדים. אנחנו עובדים. בפורים, אנחנו עבדים של החשברוש. אי אפשר להגיד עלל. עלל, אתה אומר תודה רבה על מה שעשית לי. פה עכשיו, לכאורה, לא עשית לי כלום.
אומרת הגמרא, הקעתי עבדי אחשוורוש, אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש, על מה נגיד תודה? אז למה אנחנו חוגגים את פורים? כי כשאנחנו מתעלים למדרגה הזאת, אנחנו מבינים שגם כשאנחנו עבדים של אחשוורוש, בורא עולם נמצא שם. בפסח, כל עוד שלא יצאנו ממצרים, לא ראינו את בורא עולם. הוא הוציא אותנו ממצרים, בורא עולם נמצא. זאת אומרת, הוא נמצא רק במקומות מסוימים. כשאתה מגיע לפורים, אתה מבין שבורא עולם לא נמצא רק ביציאת מצרים, בארץ ישראל, במקום הקודש. הקדוש ברוך הוא נמצא גם בשושן הבירה, בתוך החושך הכי גדול שיכול להיות, אפילו שם הוא נמצא. ואתה אפילו לא צריך להגיד הלל, כי הלל זה דבר חיצוני. עכשיו אנחנו מגיעים לתירוץ השני של הגמרא, קריאתה זו אלילתה. כשאתה בכלל קורא את המציאות איך שהיא, זה מהלל את בורא עולם, כי אתה מבין שכל המציאות זה בורא עולם. כי אתה מבין שגם, וזה דברים קשים, גם אמן הוא בא לעזור לנו, כי הוא בא לעורר אותנו. ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות, ומי עורר אותם? אמן. זאת אומרת, אתה מבין, אבל זה יסוד מאוד מאוד מסוכן, אז בואו ניתן פרסים לאמן, חס וחלילה, את אמן אנחנו צריכים להרוג. אבל בפורים אנחנו מצליחים להבין שכנראה יכול להיות שבלי אמן, עם ישראל כבר לא היה קיים. כי היה צריך מישהו שיעיר אותנו. והקדוש ברוך הוא משתמש גם באמן. ויכול להיות שבלי היטלר לא היינו קיימים. הוא יקבל את העונש שלו, הוא עשה את זה מבחירה חופשית. אבל צריך לדעת שכל מה שקורה במציאות, גם הדברים הקשים ביותר, הקדוש ברוך הוא נמצא שם. זה לא אומר שזה לא כואב. אבל צריך לדעת, כמו שאמר לנו מיכאל, שיש מי שמנהיג את הרכבת. יכולים לקרות דברים מאוד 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 כואבים. זאת אומרת שגם הסיפור שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שהוא סיפור קשה מאוד, כן? ושאנחנו בתור בני אדם צריכים לקחת בו אחריות, יש, יצא מזה, כולם אומרים, יצא מזה משהו גדול, אנחנו לא יודעים מה. ואנחנו כמובן נשמיד את אמן ואת סינואר, ודאי שאנחנו נעשה את זה, זה לא שעכשיו ניתן להם פרסים. אבל אנחנו צריכים להבין שגם שם, אפילו בהסתרה שבתור הסתרה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. עכשיו, כדי להגיע לזה, צריך דרגה אמונית מאוד מאוד גדולה, שאתה לא מרגיש צרכן של הקדוש ברוך הוא, שאתה נפרד מהאלוקות, ואתה בא לקבל תשובות, ובא לקבל שאלות, אלא שאתה חלק מתוך המהלך. מתי יש לך שאלות? כשאתה חיצוני, כשאתה פסיבי. מי שעסוק בלחימה, אין לו שאלות. למה? אין לו זמן לחשוב, כי הוא לא נמצא בשאלות, הוא נמצא בתשובות. מי שלא עושה כלום, יושב בצד, אומר, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? איפה, איפה? אתה מדבר עם חיילים? אתה פעמים אומר, איפה הקדוש ברוך הוא היה? אתה מדבר עם חיילים? אומר לך, אתה לא יודע איזה ניסים, אתה לא יודע איזה דברים. אנחנו רואים. כשנופלים להם חברים, זה מה שהם אומרים לך. למה הם אומרים את זה? כי הם חיים בתשובות, הם לא חיים בשאלות, הם חיים בפנים, הם חיים בסייעתא דשמיא. הם מבינים שהם בתוך מהלך, הם מבינים שהם כותבים את ההיסטוריה. הם לא עסוקים בלשאול למה, הם עסוקים בלעצב את המציאות. לכן אין מה להגיד הלל בפורים, הלל, אתה אומר מבחוץ, שלום, הלל, תודה רבה. כשאתה הופך להיות חלק במציאות ולוקח חלק במציאות ואתה שותף למציאות, אתה לא, לא במקום השאלות ולא במקום אמירת התודה, אתה חלק מהמהלך. כן, היה פה כמה שאלות, כן, אדיר, כן, נתן, עניתי, ברוך השם, אדיר, כן. לא צריך להבין למה אנחנו אומרים שעדיין עבדים של אחשוורוש, כל הנס שהיה לנו, למה אנחנו עד? עם ישראל עדיין היה בגלות, לא היה לנו עצמאות יהודית. המגילה מסתיימת, איך היא מסתיימת? אבל כשמודחה החליף את המן, ואז נהיינו יותר שולטים, לא? נהיינו, יש לנו פוליטיקאי טוב, נציג שלנו, בבית המלוכה. זה די מה עזר לנו להיות. אבל זאת אומרת, אנחנו לא בארצנו, אין לנו שלטון יהודי, אין לנו צבא, כאילו זה נחמד עד הפוגרום הבא. עכשיו ניצלנו מפוגרום אחד, ויש לנו אפילו כמה שליטים טובים בתוך כמה נציגים בממשלה. אבל איפה אנחנו נמצאים? לא בארץ. זה תאר לך כאילו שעכשיו אנחנו שסגן מלך מרוקו הוא יהודי. החכם בשי, הרב משה הצדיק, התמנה להיות סגן מלך מרוקו. ולכן בזכות זה עלילת הדם שיצרו ורצו להרוג את כל היהודים בעיירה, כולם בשמחה. איפה אנחנו נמצאים? למי אנחנו משלמים מיסים בסוף? אין לנו חיילים שלנו, למלך מרוקו. כשיש לנו בעיות פרעות, למי אנחנו מתקשרים? כמו בשלטון הבריטי.
אולי יבואו הבריטים ויעזרו. על מה החגיגה? החגיגה, כי יש פה הבנה מאוד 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 עמוקה, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ומנהל גם את המקומות הכי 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 קשים. עכשיו, אם אתה מבין את הנקודה הזאת, אין לך שמחה יותר גדולה מזאת. למה? כי אתה נמצא פה במקום של מה? של ביטחון. אתה נמצא במקום של ביטחון בתהליך, כי אתה בטוח, זה גם חוזר למה שהרב שמינר אמר, שיהיה טוב. יהיה טוב. אנחנו שואלים את עצמנו עכשיו, מה יהיה? שואלים את עצמנו, מה יהיה? עסוקים בדרום, לא פשוט. ואתה שואל את עצמך, שנייה, זה הדרום. שימו לב. תשרי, זה היה סוף. חשוון, כסלב, טבת, שבט, הדר, כבר עוד מעט, חצי הדר, כמעט חצי שנה, אנשים סיימים מילואים כבר תכף, אשתי אמרה לי היום, אחד המורים אצלהם, שחזר, עכשיו התגייס פעם שנייה למילואים, כבר מגיעים לסבב השני. הנה הרב אשר, כן, זכרת הרב אשר פה, האוצר מתחת לגשר. ומה? וזה עוד לפני הצפון. לא פשוט, באמת לא פשוט, באמת, באמת לא פשוט, לא צריך גם את הדברים לא פשוטים. אז מה אנחנו יושבים פה, עוד מעט פורים, מי שרוקדים לפני תפילת ערבית ושמחים. למה? כי יש לנו ביטחון, כמו שמיכאל אמר, שמה? שיש פה מי שמנהל את העניינים. שיש פה מי שמנהל את העניינים. ואם מתעמקים בנקודה הזאת, אין לך שמחה גדולה יותר מזאת. כי אתה בטוח, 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 בטוח שיהיה טוב. למה? כי אתה יודע שיש פה מי שמנהל את העניינים. וכי אתה בעצמך שוב לא נמצא במקום של השאלות, אלא אתה נמצא בעצמך במקום של התשובות. עכשיו תבינו, הנקודה הזאת, וזה שאנחנו אומרים, אין פה, מה אנחנו שואלים בפסח? מה העבודה הזאת לכם? זה מקום של עבודה. בפורים זה מקום שאין בו עבודה. מה המצוות בפורים? תגיד את האמת. מה מבקשים ממך? תשתה, תשמח, תעזור, תן מתנות למיונים, תשמע מגילה. אין פה דברים קשים, הכל קל, למה הכל קל? כי זה אתה, זה עצם החיים, זה עצם החיים. זה כמו שגיד לי מנשום, תנשום. מה צריך להגיד לו לנשום? הוא נושם. אז זה תאמין. אנחנו מבינים שהאמונה, זה תמצית החיים שלנו. כשלאדם יש עבודה, אז יש לו ספקות. פורים זה המקום של סילוק הספק. זה המקום של כמו מתן תורה, קרא כל ערכי ואמר השם אחד. האדם מתחיל את העבודה ממקום של עבודה, את השנה ממקום של עבודה, זה פסח, ובסוף השנה מגיע למקום שאין בו עבודה, כן? עכשיו תשימו לב, מה הכוונה ביקש להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים? אנחנו נגיד את זה בעל הניסים. למה הוא רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כי בעצם הוא ביקש לומר שכבר אין יהודים וגויים, הכל אלוקות. ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. היה פה בקשה להגיד שכל המציאות כביכול היא אלוקית. גם הגויים. מי יצר אותם? בורא עולם. אמר אמן, למה אתם נבדלים? למה אתם אתה בחרתנו? למה אתם משהו מיוחד? שוב, אנחנו נשאר משהו מיוחד. אבל יש נקודה בפורים שאתה אומר, וואו, יש רק הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתבטלים לגמרי לאור האלוקי. לכן נסברתי, למה החיילים לא צריכים לשתות? למה? כי הם כבר הורידו את כל הלבושים, הם כל השנה בפורים. הם חלק מהעניין, הם בטלים לכנסת ישראל, הם לגמרי עושה רצון השם, הם לא הם. הוא לא עושה מה שבא לו, הוא עושה מה שצריך, הוא בכלל לא הוא. כן? ומי שמתבונן בזה, אין לך שמחה יותר גדולה מזאת. מה אתה יכול להגיד? שמע, אתה בצבא, וואלה, איזה בסה. או, הפעם היה לי חיילים כאלה גם ביום כיפור. שמע, אנחנו צריכים לשתות ביום כיפור, מה נעשה? אנחנו בשמירה. אמרתי, מה אתם תעשו? לכם יש את היום כיפור ברמה הכי גבוהה שיש. אנחנו, שלא נמצאים בצהל, כדי להגיע ליום כיפור צריכים הכנה, צריכים עבודה. החייל שגילה את היחידה שבנפש שלו כל הזמן, הוא שוטה והוא יום כיפור עוד יותר מאיתנו. למה? כי הוא אין לו ישות בכלל. למה אין לו ישות בכלל? כי הוא מוכן לתת את כל מה שיש לו לכנסת ישראל. הוא פשוט ישר, פשוט, הוא שותף של בורא עולם. זה אדיר. כן. אז לפי מה שהרב אומר, ככל שאדם יותר מאמין בהתחברות שלו עם השם יותר קרוב, יהיה יותר קל לסמוך. בוודאי. כי יותר ברור לו, יש לו ודאות שהכל טוב. למה הכל טוב? כי אם אני קרוב לבורא עולם, לא משנה מה המצב החיצוני שלי, הכל טוב. בך השם חסיתי, אלבושה לעולם. אם אני חוסה בהשם, גמרנו. כל הבלבולים שיש,
בחיים, זה בגלל זה שאנחנו מתרחקים מבורא עולם. מתרחקים, יש לנו קושיות, יש לנו שאלות, יש לנו דברים. ככל שאני יותר קרוב אליו, גם לא משנה מה יקרה מסביב, אני איתו, כמו עובר של בורא עולם, אנחנו תינוקות של בורא עולם. תינוק, הוא מפחד ממשהו? למה? אין לו דאגות, הכל אימא. אנחנו כבר ילדים גדולים, יש לו שאלות, אימא, למה עשית ככה, למה עשית? תינוק, כל דבר, אימא, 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 ואם מרימה אותו, גמרנו. אם נרגיש שבורא עולם מרים אותנו כמו תינוקות, לא יהיה לנו שום דאגות בכלל. זה מדריית פורים, אנחנו כל השנה, אנחנו ילדים גדולים, אנחנו פועלים. אבל פורים אנחנו אומרים בורא עולם, אנחנו... כן. מה זה צדיק שרע לו? יש... גם לרבנים גדולים יש דאגות, כאילו לא... בוודאי, בוודאי, בוודאי. נכון? מה זה צדיק ורע? לא צדיק שאינו גמור. צדיק וטוב, לא צדיק גמור. ככל שאתה יותר מחובר, לא משנה מה קורה מסביב, אתה תוכל יותר לשמוח. זה לא פשוט, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה כמובן, כן. בפורים אין עניין להגיד למשל את הברכי תהילים אחרי התפילה? לא, בטח. חייבים להגיד אותם. צריך מאוד מאוד להיזהר. מה שאני אומר זה אמירה אמונית. אבל זה מבחינה מעשית, יום פורים זה יום של, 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 של תפילה, של חיבור לבורא עולם, בוודאי שצריך להגיד, וצריך להגיד, הרב דוד יוסף גם אמר, להרגיע עם, עם השמחה, לא, בכל זאת יש אנשים, ש, יש הרבה אנשים שהצרה מאוד, מאוד קרובה אליהם, אי אפשר כאילו הכל כרגיל, אבל מבחינה פנימית, כן, איך נצליח לסמוך מבחינה פנימית, זה ככל שאנחנו יותר מחוברים לבורא עולם ומבינים שאנחנו בידיים טובות, וזה פורים, זה פורים גם כל שנה ושנה. זה כל שנה ושנה. לכן שימו לב, מה הוא אומר פה אדמו"ר מפי הסצנה? אפילו אם לא שמחת בפורים, עצם זה שנפגשת עם מציאות פורים, למה? כי לפני בורא עולם זה אפילו לא משנה אם שמחת או לא שמחת. הכל, זה שוב. אנחנו צריכים לעבוד ולשמוח, כן? פה זה דבר ויפוחו. אבל מה שהוא אמר להם שם בשואה, שהוא ידע שיהיה אנשים שיהיה להם קשה לשמוח, הוא אמר, תדעו לכם, אם אתה עושה את מה שאתה צריך לעשות, הכל בסדר. ולכן, הנפקמינות המעשיות של הדבר הזה, כן? יש אפשרות להתחבר לקדוש ברוך הוא דרך פרטי הלכות, ויש אפשרות של להתחבר לקדוש ברוך הוא דרך מה שנקרא תשובה, או מי שיקרא לזה התבודדות. כן? יש מציאות שאדם מתחבר למצוות ומתחבר לתורה ומתוך זה הוא עושה מצוות, ויש מציאות שאדם מתחבר לבורא עולם ומתוך זה הוא עושה מצוות. לכן האבות קיימו את כל התורה כולה. איך האבות קיימו את כל התורה כולה? הם היו מחוברים. הם לא, אנחנו צריכים תורה, ואחרי התורה יש לנו קושיות. האבות הקדושים היו מדרגת פורים. אז לכן קהילות הם יועצות, אוטומטית. אברהם אבינו שלוט נשבע, הוא לא שאל שנייה, קיבלתי צו 8 או לא קיבלתי צו 8, או האם באמת זה מצדיק שזה רק אחיין ולא ברור שהוא יהודי, האם אני הולך להציל אותו כן או לא. וישמע כי נשבע אחי, וירק את חבירה, איך אני חב ילידה ביתו, וילך להציל את לוט, וירק אומר שם הפרשים, אוריקן בדברי תורה. אחיך, בצרה, אתה הולך, שאלות, תראה, נשמע, ראינו את זה בשמחת תורה, יש שתי סוגים. אני לא זכיתי, היה אנשים, בחלק שם קלמנזון, אנשים בלי צו, בלי כלום, אמרו תשמע, יש יהודי בצרה, בום, יש פה, באגמר פה, אני רואה את שאני אומר את זה, אני אומר, מאיפה הגעתם? הוא אומר לי, סיימתי בעזה, איפה אתה גר? אני בארצות הברית, אז מה אתה עושה פה? תראה, היה לימודי, בתחילה המלחמה הגעתי, סיימתי בעזה, מה אני אחזור הביתה? אז עברתי פה לאגמר, והוא בלי כיפה. למה הוא ככה? הנשמה, אומר תשמע, מה יש לי למה לחזור? שמעתי מלחמה, עליתי על מטוס, הגעתי, סיימתי בעזה, עוד לא סיימנו את העבודה, אני עובר להגבר, נסיים, נדבר. אמרתי לו, אבל מה עם הלימודים? אמר לי, מה עם הלימודים? אתה, אני אתבייש לעמוד לידו. מה, אתה מדבר איתי על לימודים? אתה מבין מה שקורה פה בכלל? פשוט הוא מחובר ישירות, ופה אחד מהדברים שקרו פה במלחמה הזאת, שהנקודה היהודית מתעוררת, ויש לך המון אנשים, שאולי ביום יום חשבת שהם שואלים כל מיני שאלות, פתאום לא שואלים שאלות. תפסו, איך קוראים לו, סגן הרמטכ"ל אפילו, לא יודע מה, הלך לבארי שם. יאיר גולן, זה הוא בעצמו הלך, נכון? כן, יאיר גולן. איזה דברים הוא יכול להגיד שיהיה בריא, כן, ביום יום. אבל כשהגיע רגע האמת, איך אומרים? אני מתבייש לעמוד לידו. הוא לא שאל שאלות, יש לו צו, אין לו צו, הוא כבר היה סגן הרמטכ"ל, הוא כבר עשה את שלו. פשוט, תפס את הנשק, נסע ולך, חלץ אנשים. כשאתה חלק מהעניין, אתה כבר לא שואל שאלות, זה מדרגת פורים. זה מדרגת היחידה שבנפש. לכן תשימו לב, איך אנחנו מתחילים כל יום את היום שלנו? בדברי תורה? מודה אני. איך אתה מדבר מודה? איפה? מה עם ברכות התורה?
יש נקודה שהרבה יותר פנימית מאשר ברכות התורה. זה קודם כל בורא עולם. מודה אני לפניך שחזרת בי. אתה מתחיל עם זה, בורא עולם. אני חלק ממך. תודה רבה לנשמה ש... תודה רבה לנשמה ש... ש... שנתת בי. כן? ברכה זה צורך להוריד שפע מלמעלה למטה. ברכות התורה. צריך להתכונן לפני מה שמתחיל ללמוד. אתה מתחיל את היום קודם כל, כמו שאתה מתחיל לנשום, אתה אומר, בורא עולם. זה נקודת פורים. מתוך זה אפשר אחרי זה לברך ברכות התורה, ללמוד תורה, לעשות הרבה דברים. מה זה אומר מבחינה מעשית? שתי דקות לפני שמתחילים ללמוד, זה כתוב גם באורות התורה, לפני שאדם מתחיל ללמוד, יחשוב שתי דקות על בורא עולם, על החיבור הזה. להגיד, אני ובורא עולם, אנחנו משהו, אנחנו משהו אחד. כל הסבל שבעולם נובע מכל העלם. לכן רק כשהדר קיבלו המרצון, אז התורה זה אורה ולא מחשקים. בגאולה לא ילמדו איש את רעהו, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם. יפה, אז לכן באמת, סוד האבלות וסוד פורים בשורש הם אחד, להבין שמוות זה רק קריאת הלבושים. הנשמה לא תלויה בלבושים. הנשמה הרבה יותר גדולה מהלבוש שלה. מה שצריך להשתנות אחרי פורים זה שלפני שלומדים, אז קודם כל מדברים וחושבים על השם יתברך, שתי דקות ורק מתחילים ללמוד. שימו לב, לסיום, אסור שהחיים ימשיכו אחרי פורים כמו לפני פורים. העולם עומד על שלושה עמודים, תורה, עבודה וגמילות חסדים. ועל מה הכל עומד? על האמונה. על שלושת עמודים האלה יש עמוד אחד, שזה עמוד האמונה. רוצים לקבל את האור, צריך להתכונן. תשובה זה לעשות תנועה שונה, לא להיות באותו כיוון. זה בגדול הדברים. אז בעזרת השם, שנזכה לדעת שהקדוש ברוך הוא בורא ומנהיג את העולם, ולהיות מחוברים אליו במהות ובעצם, וממילא שם כמובן נמצאת גם נקודת השמחה, ובעזרת השם שנזכה שיתקיים בנו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ובאמת שנזכה לשמוע בשורות טובות בקרוב במהרה בימינו אמן. חזקים וברוכים תהיו להשם.